עוד למעלה. איפה במקלחת? כן. שלום, זהו כלב המשפחה, או ליתר, לשים את זה נכון יותר, זאת כלבת המשפחה. קוראים לה קייסי, אבל אני קורא לה לפעמים יוסף, או שזה עוזר הרבה. זה כלב המשפחה, או בעצם הילדים, כן, נכון. כי הם מאוד רצו אותה. כן, הנה הראש, ובואו נראה איך שהיא מגיעה אלינו. הופה, סליחה. בואי אליי. כן, נחמדת. נחמדה, יופי, יופי. כן, בואו נראה אם זה מספיק. הדבר הזה, לכי חזרה לשם. כל הכבוד, יפה מאוד. כל הכבוד. יפה, היא מרוצה במצע הרך שלה, אין לה תלונות, ואנחנו